אנחנו נמצאים בערב שביעי של פסח. חג שביעי של פסח זה יום טוב בפני עצמו, שאנחנו שמחים וחוגגים בו לכבוד הנס הגדול של קריאת ים סוף שבורא העולם עשה לעם ישראל. כדי להבין מה זה קריאת ים סוף, צריך להבין את המצב של עם ישראל שהיו באותה עת. עם ישראל באותה עת הגיעו לים, והים לא רצה להיבקע. ולמה? הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אתה אומר לי להטביע את המצרים ולפצוח את הים לעם ישראל. בסדר? זה התנאי שהתנית איתי בשעה שבראת אותי. ככה אמר שרו של ים. אבל יש פה בעיה גדולה. הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. שתיהם, גם המצרים וגם היהודים, שתיהם עובדי עבודה זרה. שתיהם כופרים, כביכול. עם ישראל היה במצב הזה, מצב נורא. והכתרוג היה גדול מאוד עליהם. והקדוש ברוך הוא הלך על פי מידת החסד ומידת הרחמים, ובקע להם את הים. למה? הם היו בדרך אל קבלת התורה. היה להם זכות טובות, והקדוש ברוך הוא, אחרי שהוציא אותם ממצרים, הוא קיים את הבטחתו, הוא בא לקיים עוד הבטחה נוספת. קראת הים. הדבר הזה בעצם מלמד אותנו שקריאת ים סוף הייתה דבר מופלא, דבר לא מובן, דבר לא הגיוני. אף אחד לא חשב על פתרון כזה שיהיה פתאום דבר נפלא כזה שיבקע הים. אף אחד לא חלם שיהיה כזה פתרון. הרי הם הגיעו למצב שהמצרים היו מאחוריהם. מימינם ומשמאלם יש להם מדבר עם חיות נוראות, נחשים ועקרבים. ומלפניהם יש את הים. אז כל אחד מעם ישראל אמר פטנט, מתחלקו לארבעה קבוצות. חלק אמרו לצעוק, חלק אמרו ניכנע, חלק אמרו נילחם, וחלק אמרו בוא לא נעשה כלום, מה ש... אין מה לעשות. חלק אמרו נקפוץ לים, נטבע. כל אחד אמר משהו אחר, לא היה להם מה לעשות. אבל אף אחד לא חלם על זה שיבקע פתאום הים ל-12 חלקים. והדבר הזה בעצם מלמד אותנו שהקדוש ברוך הוא מביא ישועה באופן שאתה לא מצפה. זה אומר שכל בן אדם, בכל מצב שיהיה, אתה לא תדע מאיפה תבוא לך ישועה. אפילו אם אתה נמצא במצר, מקדימה, מאחורה, מהצדדים, אין לך איפה לעשות. הקדוש ברוך הוא יכול לקרוא עליך את הים. רק תאמין בו, רק תבטח בו. רק תהיה בדרגה הראויה, אפילו אם אתה לא תהיה בדרגה הראויה, אבל תהיה בדרך לקבל תורה, כמו עם ישראל שבאותה תקופה לא היו בדרגה הראויה, אבל אם היו בדרך לקבל תורה, זה הספיק ונקרא להם הים. אז בעזרת השם כולנו נחגוג את החג הזה בשמחה, ונודה לקדוש ברוך הוא על חסדיו. יש עניין להישאר ערים בלילה הזה של שביעי של פסח, כזכר לאותו הנס הגדול שעם ישראל הלכו כל הלילה בתוך הים, בחרבה בתוך הים. וזה מזכיר לנו את מעין המאורה. ודבר נפלא נוסף יש, שבשעת חצות, כל אחד יסתכל בלוח, בשעת חצות, יש עניין גדול מאוד לקרוא את אז ישיר משה, כולם בשירה ושמחה, ולהודות לקדוש ברוך הוא על הניסים, ואחרי זה מבקשים בקשות פרטיות, ובעזרת השם יהיה ישועות גדולות לכל אחד, שיהיה לכולם חג שמח ובשורות טובות.